Voici la première montée en semaine de la paracha de Noach. Ele toledot Noach, Noach ish tzadik, tamim haya bedorotav, et haElohim hithalech Noach. ויולד נוח 3 בנים, את שם, את חם ואת יפת. ותשח את הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחתה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. עשה לך תיבת עצי גופר, פינים תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. וזה אשר תעשה אותה 300 אמה, אורך התיבה 50 אמה, רוחבה 30 אמה, קומתה.